אני רוצה להפגיש אתכם עם שיר שלא שרתם אף פעם, אתם אולי מכירים, ושננסה לבצע אותו. כאן, ככה, כל אחד איכשהו ייפגש איתו פעם ראשונה, מה שהוא יוכל לעשות. מכירים את השיר אהבה קצרה של מאיר בנאי? יש מגזר. אז אני רשמתי לי את המילים. מי זה? הוא היה... אני לא מכירה שמות של שירים. שמעתי את השיר הזה. אחד השירים הכי... רשמתי לי את המילים. את מנסה לומר לא אכפת לי מה מאוחר כל כך עכשיו אין כאן אהבה מבטים נפגשים ואנחנו שני זרים את היית יפה כל כך אז במסיבה בעינייך השטות קצת לי אהבה האורות עמומים ואנחנו כבר עוזבים עד לכאן. נמשיך אחר כך, אבל אני אקרא לכם את המילים של השיר, כי זה באמת מאוד חשוב, ולפני שבכלל שרים שיר, לנסות להבין קודם כל מה הוא אומר, מה הסיבה, למה אנחנו שרים אותו. מה את מנסה לומר, לא אכפת לי מה, מאוחר כל כך עכשיו ואין כאן אהבה. מבטים נפגשים ואנחנו שני זרים. את היית יפה כל כך אז במסיבה. בעינייך השטויות הצעת לי אהבה. האורות עמומים ואנחנו כבר עוזבים. רוח בשדרה עד כאן לצידי, לילה יעבור בביתך ובביתי. ובנגיעה יש בה גם תקווה שאת האחת שחיפשתי בדרכי. אבל זה סיפור נוסף על אהבה קצרה, והאש שבערה כמעט מיד כבתה. בלי כאב, בלי דמעות, כאן דרכנו נפרדות. שוב למעגל בו אני לחוד, בן לוקח בת ורוקד איתה ריקוד. שוב מההתחלה דלת תיפתח, וכשאכנס להיכן אני נכנס. טוב, מישהו שיכול להגיד על מה השיר הזה? אני יכול. לא מסתכל עליי. רק מי שרוצה, לא נבוא. זה כאילו סיפור אהבה. שהוא מספר שיש לו תקווה, אבל בסוף זה נגמר. אוקיי, ומה התחושה? התחושה היא של כיף, או של עצב, או של לבד, או של תקווה כזה, כאילו שיש עוד. הוא אומר גם אחרי זה ששוב הכל מחאה, לראות שזה נגמר כאילו נגמר. ושוב, אוקיי, שוב למעגל בו אני לחוד, בן לוקח בת ורוקד איתה ריקוד, שוב מההתחלה, דלת תיפתח, וכשאכנס להיכן אני נכנס. דווקא הבית הזה אני כאילו אומר, זה מין תחושה כזאת שוואי, אין לי כוח לעבור את כל הדבר הזה עוד פעם. זה מה שאני... כאילו זה... ובני כמה האנשים פה שזה הסיפור האהבה שלהם, זה מה? זה אנשים מבוגרים או זה ילדים? 22, נוער? 23, בול. זה הגיל. די צעירים. צעירים? זה לא נראה לי הסיפור. סיבה. הם לא צעירים מדי ולא מבוגרים מדי, כי הוא זאת אומרת, אולי... וכמה אתם? 16, 17. 14. בין 14 ל-16 זה יכול להיות גם אתם כאילו. כאילו מסיבה וזה, אנשים בני 24, הם לא הולכים למסיבה כאילו, הם יוצאים לחתול והכלב או משהו, אני יודע. אוקיי, אז כאילו,
אז זו תחושה של החמצה, מה הוא מנסה להעביר כאילו? זאת אומרת, זה מתחיל עם מה את מנסה לומר, לא אכפת לי מה, זה כאילו מאוחר כל כך עכשיו ואין כאן אהבה, זה די חד משמעי, לא? כאילו, כבר אין את זה. והמשפט הזה, מבטים נפגשים ואנחנו שני זרים, מה זה מתאר? איזה סיטואציה זה מתאר? הם כבר לא אוהבים אחד את השני. זה קרה לכם פעם שהייתם בקשר עם בן אדם, כאילו לא מכירים כבר. ואחרי שזה נגמר אתה רואה אותו והייתם כל כך קרובים ואז נפגשים וזה כזה שני זרים, זה מאוד מדויק המילים בשיר הזה. זה חזק ביותר. זה מאוד פשוט, וזה הקסם בשירים טובים, זה מאוד פשוט, אבל זה כאילו מתאר במדויק את מה שאתה מרגיש. זאת אומרת, אתה אומר כאילו, וואלה, אני יכולתי להגיד את זה, אבל מישהו אחר אומר את זה. אז בגלל זה גם הבאתי את השיר הזה. מישהו רוצה לנסות? לא מסתכל עלייך. תודה. מי רוצה לנסות? זה ככה, זה כולם ינסו בסוף. כולם ביחד. כן, ביחד. טוב, נתחיל מכל אחד ואני אטפל ככה לכל אחד. אבל אם מישהו מתנדב, זה אין לי פה. כן? אמרנו כי זה שיר. אז בואו ננסה ללמוד אותו. צרום מישהו. מה את מנסה לומר? לא אכפת לי מה. הכתב שלי קצת, מבין אותו? מאוחר? מאוחר כל כך עכשיו ואין כאן אהבה. רק שם. קודם את המנגינה. עד אז הולך. מה את מנסה לומר? לא אכפת לי מה. מאוחר כל כך עכשיו ואין כאן אהבה. מה את מנסה לומר? לא אכפת לי מה. הסולם נוח? אוקיי, סולם יותר טוב. מאוחר כל
ניסה. מה את מנסה לומר? לא אכפת